האם אפשר להסביר את הנהגת הרב לתלמידים? אני מבין שהרב לא ייצור קשר מעצמו, אולם גם כשבחורים באים אל הרב עם שאלות, הרב לא מנסה לקרב את הבחור, אלא מתייחס במעין מענה אנונימי. קשה לי עם הנהגה של הרב, כי אם בשאלות קלות הרב לא מקרב אותי, איך יהיה לי האומץ לשאול שאלות אישיות וחמורות שבאמת נצרכות לשאלתך? זה עניין אישי, ואי אפשר לדמות איש לאיש. יש אדם שצריך קשר קרוב, יש אדם שלא רוצה קשר קרוב. הוא חש את זה כחדירה בתחום הפרט שלו. הוא מכבד, הוא אוהב, אבל הוא לא רוצה שיכנסו לו לקישקיס. ויש אדם שאוהב קשר קרוב, ולדבר ולברר, וזה טוב וזה טוב. הכל טוב. אי אפשר לדמות איש לאיש. זה סוגים שונים של נשמות. נשמות פתוחות, נשמות סגורות, איך קוראים לזה בלועזית? מופנם, מוחצן. יש אדם, הוא מוחצן. הוא אוהב לשאול ולשתף ולהיפתח. ויש אדם, הוא מופנם. הוא סגור. אי אפשר לנחש אצלו מילימטר אחד. לא בגלל שהוא לא אוהב, אבל ככה הוא זה. רבנו הרב סיודה היה מופנם 200%. אי אפשר היה לנחש מילימטר ממה שיש בתוכו. איך שאומרים שהרב קוק היה מוחצן, היה נפטר, מספר, מדבר. לא יודע, לא ראיתי. זה לא אומר כלום. יכול להיות אדם, וגם בכיוון השני, שהוא פתוח ושומע ומדבר, אבל הוא לא חבר באמת. יכול להיות אדם שהוא כפוק כקרח, והוא חבר. פעם מישהו סיפר, פעם הייתי חילוני, ובעבודה היה כל כך נחמד. דיברנו, נפתחנו, סיפרנו כל מה שעבר עליי, סיפרתי לאחרים, סיפרו לי. יום אחד אמרתי, חבר'ה, נקלעתי לקושי. אתם יכולים להלוות לי 30,000 שקל. אני אחזיר תוך חודשיים. אתם פה 20, 25, כל אחד 1,000 שקל. כל אחד אמר, הייתי יכול, לא יכול להגיד. נסיתי חרדי. יום אחד אמרתי שם שאני צריך הלוואה, 50,000 שקל, אני אחזיר. אף אחד לא הגיע. אחרי רבע שעה בא אחד חרדי עם פנים חתומות, שם לי 50,000 שקל לשולחן ואמר לי, בברכה והלך. אז מי יותר חבר? הדברנים בעבודה, ככה הוא סיפר, או השתקן הזה, שכשאני צריך אותו הוא פה. אם תרצו, זה ההבדל בין תנועת נוער, דגם גרמני, ודגם אנגלי. דגם גרמני
ונדר פוגל, ציפור נוד, הולכים, מטיילים ביער, מתגבשים על הדשא, נפתחים, מדברים, וכו' וכו'. הדגם האנגלי, ידוע, הצופים, בדן פאוול, לא מדברים, אלא מתגייסים, ילדים, לצבא הבריטי, שאז לחם נגד הבורים, זה ההולנדים, בתפקידים שילדים יכולים למלא. לא, צריך להיות יעיל, לעשות דברים. תנועת נוער, ציוניות בחוץ לארץ, היו דגם גרמני. צריך לתקן את החברה, החברה רכובה, גלות זה רכוב, צריך ציונות, ציונות. הגיעו לארץ, כבר הקמנו מדינה. תנועת נוער, שהם בדגם גרמני, נפלו, אין להם מה לעשות. חוץ מבני עקיבא, שהם חצי גרמני, חצי אנגלי. מתכבשים, צוחקים, מדברים, נפתחים, אבל תמיד יש משימות ודברים רוצים לעשות, דברים מועילים למדינה. מעשה מסיבה. הבחור, היה שם חבר'ה מן, דיבר, הצחיק את כולם וזה וזה. ממש אווירה טובה. גמרו את המסיבה, הלכו כולם, השאירו את הבחורה שהכינה את המסיבה, עם הקליפות, עם הלכלוכים, עם העטיפות, עם האריזות, עם הבקבוקים. היא נשארה לבד עם כל זה. אחד ראה, בלי להוציא מילה מלפה, עזר לה לאסוף את הכל. אז מי הוא החברתי? הראשון או השני? תלוי. בגרמנית הראשון, באנגלית השני. אז לכן, זה דבר שני. קודם כל צריך לדעת. יש אדם, הוא לא אוהב שיכנסו לו לעניינים. הוא לא רוצה. יש לו בעיות, יש לו עניינים. הוא לא רוצה. הוא רוצה שיענו לו לעניין מה שהוא שואל, ולא יותר. עונים לו יותר, הוא משדר חוסר סבלנות. לא ביקשתי ממך. על מה אתה הולך עליו? יש כאלה שזה להיפך. זה הבדלי נשמות, זה לא תלוי באדם. לפעמים זה בעיות בשידור. אחד מבני הזוג הוא שתקן, והשני הוא נפתח. ונפתח אומר השני שתקן, הוא לא מדבר. ונדבר אומר השני הוא לא מפסיק. טוב, תסתדר אחד עם השני. זה נכון גם לגבי עניינים אישיים פרטיים וגם לגבי לימוד תורה. אף על פי שתורה זה אוניברסלי, אותה תורה, אבל זה לא מדויק. זה אותה תורה, אבל כל אחד מבין אחרת. רש"י ככה, תוספות ככה. ולא ילמדו איש את רעהו ואיש את אחיו, כי כולם ידעו אותי מקטנם ועד גדולם. לעתיד לבוא, לא יהיה לאדם רב. הוא ילמד לבד. אומר רב קוק באורות הקודש כרך א', בפרק שנקרא שלילת ההשפעה הזרה. אדם זר שמשפיע עליי, הוא מחדיר בתוכי יסודות זרים לי. אבל אין לי ברירה. מי אני הדל והחדל? אני חייב לשמוע. אני חייב לשאול את הרב. אני לא יכול לומר כמובן הרב, אנא, תתפור את עצמך למידתי. הוא לא תופר את עצמו שום דבר. אתה רוצה, תלך, לא יותר תלך. אז אני סופג את ההשפעה הזרה שהיא מזיקה לי מבחינה מסוימת. משל, למה הדבר דומה? אתה נותן עירוי דם לבן אדם שיש לו דם A, דם B. הגוף נלחם נגד הדם הזה, כמו חיידק.
אפשר למות מזה, לפעמים טועים, וזה, תינוק, וזה, מתים. אסור לתת לו דם אחר. אתה רוצה להשתיל עבר, הגוף לוחם פולט את העבר. אז איך אפשר להשתיל לו ריאות? או לב, הוא יפלוט את הלב ואת הריאות, וימות. מדכים את התגובה האימונולוגית. והגוף לא מגיב נגד דברים זרים. אז כמובן, הוא חשוף לחיידקים. צריך לשמור אותו בצמר גפן. אין לו כוחות לחימה. אז כמובן, לא צריך להגזים, לא לכאן ולא לכאן. אין ברירה, אנחנו חייבים ללמוד מיותר חכמים מאיתנו, אף על פי שיש בזה חדירת השפעה זרה. אבל כמה? זה חשבון של כל אחד. מי שאוהב שהרב ידבר הרבה, הוא צריך לומר לו, אני רוצה שהרב ידבר הרבה. הרב מדבר קצת, הוא חוזר ושואל ושואל. כל יום יש אנשים מדברים איתי חצי שעה, 3/4 שעה. גם אנשים שאני לא מכיר. הוא נדבק בטלפון ושואל, ואם ככה, ואם ככה, ואם ככה, ואם ככה. לפעמים זה אותו בן אדם כל יום. בסדר. הוא צריך את זה. לפעמים יש אדם, הוא קצר בעניין. הוא לא אוהב אריכות. הוא שמח שעונים לו קצר וכולו. אתמול שאל אותי תלמיד חכם אחד, מה אתה אומר על זה? אמרתי, למה אתה שואל אותי? למה אתה לא שואל את הרב שלך? הוא מדבר ארוך, אני לא מבין מה שהוא אומר. אני אוהב קצר לעניין. אז זה תלוי באנשים. אז כמובן, כשאני הולך לשאול שאלה את הרב שלי, אני לא מביא לו פתק. אני AC322, באופי שלי. מה, תודה רבה. עכשיו אני יודע בדיוק איך לענות. זה עניין של השואל. הווה גולה למקום תורה. ואל תגיד שאתה היית בו אליך. גולה זה מושג כללי. לא, לא, לא לצאת לבבל, כן? אלא אני הולך, אני שואל, שואל עוד פעם. ופעמים אומר רבי עקיבא, כשלמדתי בישיבה, כמה חטפתי נזיפות מראש הישיבה רבי ישמעאל. אבל הוספתי אהבה. למה הוא נזף? לא יודע. נזף. ורבי אמר לרבי לוי, כמדומני, אין לך מוח בקודקודך. זה לא בטוח. זה צריך עדיין כמה בדיקות, אבל כמדומני, אין לך מוח בקודקודך. ככה הוא מדבר על רבי לוי. מטורץ בשו"ת חוות יאיר שמודפסת בחפץ חיים. ואחד אמר לשני, די איתך, נחש בכיין. אז לפעמים רבו של אדם, הוא גם נוזף בו. למה? לא יודע למה. יש לו סיבות. לפעמים הוא עונה קצר, לפעמים הוא עונה ארוך. אז השואל, זה עבודה שלו. אם זה קצר מדי, הוא צריך למשוך. אם זה ארוך מדי, הוא צריך לקצר. לא להעליב, לומר, שמענו, מספיק דיברת, לא, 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 תודה רבה, אני הבנתי מיד, תודה רבה, זה מספיק לי, תודה, תודה. אחרת, איך הוא יכול לנחש? וזה גם משתנה אצל אותו בן אדם, בשאלות ובמצבים. כדי לדעת, בלי שאלות,
ובלי גישוש, יש רק פתרון אחד. קוראים לזה אמא. אמא היא יודעת כל ילד איך לדבר איתו. ואצל כל ילד היא יודעת בכל מצב ומצב איך צריך להגיד. זה הכישרון שלה. שאין לה לגברים. יש גם אמאות, אין להם את הכישרון הזה. כי הרי התנועה הפמיניסטית החליטה שאנשים צריכות להיות גברים. אז בסוף הם לא גברים ולא נשים. ידוע. אבל זה הכישרון שלה. היא פרטית. מבינה כל מצב במצבו הפרטי. אבל האיש, הוא לא בהחלט מבין. ילד חוזר הביתה. למה אתה בוכה? אומרת לו אמו, המורה כעסה עליך. כן. ולא היה מגיע לך? היה מגיע לך. היה מגיע לך, כעסה עליך. היו עוד ילדים שהפריעו כמוך. והמורה לא כעסה עליהם. זהו, היא הבינה. אם היא הייתה כועסת על כולם, בסדר. אבל למה עליו כן? איך היא יודעת את זה? איך היא מנחשת כל הדברים האלה? מה אפשר לעשות? כל החבר'ה פה שבלו מטאטא ולא מבינים לנפשו של ילד. מה נעשה? אבל אפשר לגשש. לשאול את הילד, מה זה? אז הוא נפתח. הקיצור. מי שרוצה לשאול, אלא אם כן הרב ממהר, כי יש לו אוטובוס עוד דקה ורבע, הוא צריך לומר. אני לא רוצה תשובה כן לא. אני רוצה להבין את הסיבות. לא יודע, סיבות. תביא ספר, תביא משנה ברורה, תביא זה. והוא צריך לדעת. איך אפשר לנחש? מה הוא רוצה? במיוחד אמרנו שזה משתנה מתלמיד לתלמיד. יש ישיבות שכדי לחסוך את הבעיות האלה, יש משגיח. המשגיח הולך מתלמיד לתלמיד, מה שלומך? אבל יש תלמידים לא אוהבים משגיח. הם לא, מרכז הרב אין משגיח. ועוד ישיבות אין משגיח. יש תלמידים שמפסידים מזה. אבל הסולת הנקייה של הישיבה מרוויחה מזה. יום אחד הגיעו פה שלושה תלמידים מאיזו ישיבה. אמרתי, למה באתם? יש שם משגיח. אמרתי, אז מה הוא עשה לכם? אני למדתי והתנדנדתי על הכיסא, ככה אחורה. הוא אמר לי, זה לא ישיבש. קיפלתי את הציוד, עזבתי. אני לא יודע אם זה ישיביש או לא, אני יודע שאפשר ליפול אחורה. חוץ מפה, כי כל כך צפוף, אי אפשר ליפול. פטנט. כמו שכתוב, לא אמר אדם, צר לי המקום בירושלים. למה? כל כך צפוף אי אפשר אפילו לדבר, ולא מה. טוב, בקיצור, הוא לא רצה את ההערה הזאת. יש להפך. הוא אוהב ישיבה משגיח, שמקשיב לחשי ליבו. אי אפשר לדמות איש לאיש. הקיצור, מי שרוצה ללמוד מרב,
הוא צריך להיות עקשן. גם מי שרוצה להיות גמרא צריך להיות עקשן. שתי מילים בישיבה של הגאון מווילנה. העקשן יצליח. אז צריך להיות עקשן. ולא לוותר. ואז מצליחים. לא, לא חוצפה ונודניק בריבוע, אבל עקשן. אין בזה שום בעיה. בנימוס, בכבוד, לא הבנתי, אסביר עוד פעם. רבי פרידה, לא תלמיד, הסביר לו 400 פעם. כנראה תלמיד שאוהב להעמיק, או לא יודע מה. 400 פעם הסביר לו. בסדר. מה הבעיה? כל פעם אחרת, לא יודע. כן, יש לו שאלה. ולפעמים יש טוענים שכאלה שרוצים לשאול שאלה אישית את הרב, לדבר, להתגעת, והרב עונה קצר. נכון. מה התשובה, מה השאלה? התשובה, כן, שלא נכון. אז הם מרגישים שהם לא יכולים, הם רוצים שהרב יקשיב, והרב יתייעץ. אז על זה דיברתי 21 דקות. על השאלה הטובה הזאת. אבל כנראה לא הספרתי מספיק. עוד 399. הוא צריך להיות עקשן. לפעמים, לדבר באריכות זה לא טוב. לפעמים צריך לענות קצר ולעניין. צריך לדעת את זה. כי אנשים מסתבכים. בשאלות קשות, ולפעמים שאלה קצרה מאירה את כל האופק. זה לא תמיד מעלה האריכות. לפעמים הקיצור הוא מעלה, ולפעמים האריכות היא מעלה. תלוי בעניינים. ולפעמים שניהם. אז הוא עונה בקיצור. אם הקיצור הזה לא מספיק, שרה אפשר לשאול הלאה. כן, הוא רוצה לשאול. השאלה פה לא על השאלה ותשובה קונקרטית, השאלה פה, התלמידים רוצים לסכנש. האם הרב רוצה לסכנש? אין בעיה. גם זה אפשרי לא לסכנש, אלא להסתכנש. אפשר. אז צריך לומר, לא צריך לומר אני רוצה להסתכנש. אבל אפשר. אפשר לומר. הייתי רוצה עוד, וזה, כן, ולשאול. אין בזה בעיה. זה לא... אין בזה עבירה להסתכנש. זה בסדר גמור. זה אופי של אישיות, שהוא צריך לשתף את עולמו עם אחרים. וזה עוזר לו. לפעמים אפילו בלי שהשני מדבר. רק הוא מדבר. ואם אנשים מדברים איתי בטלפון, חצי שעה, ואני מקשיב, ואני אומר תודה רבה. ולא אמרתי כלום. אבל הקשבתי. הקשבתי באמת. הוא יודע שהקשבתי. תודה רבה. יום אחד. מה זה היה? אישה טלפנה אליי. עם שאלה, לא, אס-אמס, קצר. עניתי קצר, והוספתי. התקשרי. היא אמרה, אני לא יכולה להתקשר. זאת אומרת, הייתה רוצה, היא לא יכולה נפשית. אמרתי לה, תכתבי מכתב. זאת אומרת, הרגשתי בשאלה, שהשאלה היא יותר מהשאלה. שלחה לי מכתב, נתתי לי אשתי, אמרתי, תקרי, תעני לה. אשתי קרא, ענתה לה, אחר כך היא טלפנה לאשתי, דיברה איתי 8 שעות, רצוף. היא אמרה לאשתי, פעם ראשונה בחיים שלי שמישהו מקשיב לי. אז גם זה קורה. אם אדם לא מקשיבים לו, הוא מתפוצץ. תלוי באנשים. הוא מתפוצץ, הוא צריך שיקשיבו לו.
יש שיר באנגלית. Just listen. רק תקשיב. Don't answer. Don't explain. אל תענה לי שום דבר. Just listen. You know this song? You don't know this song. Just listen. Just listen to this song. תחפש. אני יודע, הוא יחפש הערב, הוא ישלח לי. Just listen. רק תקשיב. אישה חוזרת הביתה, אומרת לבעלה, היום איחרתי בעבודה וננזפתי. אז מחר בבוקר, אל תצאי באיחור. אידיוט. כאילו היא לא יודעת את זה. היא רצתה שהוא יקשיב. חוזרת הביתה, כואב לי הראש. יש אספירין פה בארון. אידיוט, אידיוט. אבל פי שיש גם ילד חכם. הוא מגיע לבית הספר ואיחור. הוא אומר לה, מורה, למה אתה מאחר? כי יצאתי מאוחר. למה לא יצאת מוקדם? כי בשעה שיצאתי היה כבר מאוחר מדי כדי לצאת מוקדם. זה מורה התבלבל. מבנה לוגי מסורבך. אז ככה הוא ניצל. עמדתם פטנט. אז זה בסדר. אין בזה חיסרון. אבל איך אפשר לנחש? אם אדם רוצה להסתכנש, או לא. יש תלמידים בישיבה תיכונית. נקע נפשם מזה. הארם חודר להם בחיים, מתוך רצון טוב, מתוך אהבה. הם לא רוצים את זה. הוא בא לישיבה גבוהה כדי לנשום אוויר חופשי. ואז הוא פורח. קיצור, כיוון שאנשים, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, דיבוריהם שונים, אז מי ששואל, הוא צריך לשדר מה, איזה סוג תשובה הוא רוצה. עם מקורות, בלי מקורות. גם אחד אמר לי, מה הלך בזה? אמרתי לו, הרב אליהו אומר ככה, הרב הראשי, הרב שפיר אומר ככה, הרב הראשי. הוא אמר לי, אני לא שואל אותך מה הם אומרים. אני שואל אותך מה אתה עונה. אתה הרב של היישוב, קח אחריות. בסדר, בסדר, בסדר. חשבתי שככה אני פתוח. הוא לא רוצה פתוח. הוא רוצה תשובה כן, לא. מה נעשה? יש אדם, הוא לא רוצה תשובה כן, לא. הוא רוצה לשמוע צדדים וכן הלאה. ואחר, שומע צדדים, יוצא מבולבל יותר מבהתחלה. כן. בקשר לסכנ"ש, אם אני רוצה לדבר עם חבר שלי, אבל הוא רוצה ללמוד תורה, כן. בשביל תורה בשבילו, שאני מבטל תורה? לא, זה חסד. בשביל חסד מבטלים תורה. זה בסדר גמור. הוא לא מבטל תורה. כמובן, הוא לא יכול לעשות את זה כל היום. אבל הוא מקשיב, זה תורה, זה חסד. יש חסד לתקן לו את הנעליים, יש חסד לדבר. כן? שאנשים לא יודעים להקשיב. איך אני מדריך את הדור? אני אומר לדור, דור, עמודום, עמודך, הקשב. אבל הוא לא מקשיב לי שאני אומר לו להקשיב. אז מה אני אעשה? תראה, אם אתה מקשיב, אז אנשים, החברים שלך, נדבקים, מקשיבים. מה שמפריע הכי הרבה להקשיב, זה הסמארטפון. אדם לא מקשיב. הוא לא, הוא נעול בזה. אני יודע, אנשים שואלים אותי שאלה בטלפון. שהתשובה היא כן או לא, אני עונה כן, הוא חוזר על השאלה. מילה במילה.
אני עונה כן. עוד פעם שואל אחר זה, כן. תודה רבה. אני רגיל. שלוש פעמים זה הממוצע. כשאדם שואל חמש פעמים, אני מזכיר לו שכבר עניתי לו. וכשהוא שואל פעם אחת, ואני עונה לו ואומר תודה, אני על סף אילפון. על הכישרון של ההקשבה. הוא לא מקשיב. הוא לא מקשיב לשאלה שהוא שאל אותי. הסמארטפון, כל הדברים האלה, הטלוויזיה וזה, הרס חוץ ההקשבה של האדם. ההמיספירה השמאלית של המוח. מה נעשה? אז יש פתרון. שרים לו את השיר, Just Listen. רק תקשיב. Yes? נכון. נכון, יש אנשים מבול של פרטים שהם לא, הם לא רלוונטיים. אחר כך אני מסכם בארבע מילים. הוא אומר לא. עוד פעם הכל. מסכם אותם ארבע מילים. בערך. ארבע מילים. נכון. איך זה הסיפור? אחד במחס. הוא מעביר, מבריח קפה. אומרים מה זה? אוכל בשביל ציפורים. אבל ציפורים לא אוכלים קפה. לא יאכלו, לא יקבלו דבר אחר. זה הבדיחה הידועה. אבל יש הרבה צורות איך לספר את זה. אחד, הבריח קפה. זה עבירה. צריך לשלם. אבל הוא לא רוצה לשלם. אבל כתוב לא תגנוב. ובכל זאת, מבריח קפה. אז זה מה שקורה לו. בסופו של דבר, מי שפושע, תופסים אותו. אומר לו המוכס, מה זה? קפה. מה זה? אז הוא חושב שיצליח לשקר אותו. הוא אומר לו, אוכל בשביל ציפורים. נו באמת. כאילו המוכס הזה. הוא אומר לו, המוכס, אבל ציפורים לא אוכלים את זה. אז הוא אומר לו, אין, לא אוכלו דבר אחר. איזה שקרן. במקום לעשות תשובה, הוא הופך את זה לסיפור מוסר. יש אחד מספר. אחד נוסע לדוד שלו באנגליה. מזמן הוא לא היה אצל הדוד. צריך לבקר אצל דוד לפעמים. לא חייבים תמיד, אבל לפעמים צריך יחסים טובים עם הדוד. אם אוכל זה דוד טוב, הוא זוכר אותו מילדותו. אבל אני צריך להביא לו מתנה. איזה מתנה אני אביא? נכנס לחנות, יש לכם מתנה לדוד שלי? כן, אולי שעון? לא, לא, יש לו שעון. בלה, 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 שעה וחצי. עם כל מיני פרטים. בסוף קפה, לא קפה זה רעיון, יש לכם סוגים, סוגים של קפה. נכון, אפשר לעשות ניתוח פסיכולוגי של כל אדם, איך הוא מספר אותו סיפור. אז גם זה קורה, שאדם, הוא שואל בריחות גדולה, ומנפים פרטים לא רלוונטיים, אז הוא חושב שעונים בקיצור. לא עונים בקיצור, עונים לנתונים ששייכים. עוד פעם, מה? גם זה קורה. פעם אחת בא, חצי שעה. אמרתי לו, זה מה שאתה שואל? לא. אז מה אתה שואל? עוד חצי שעה.
זה מה שאתה שואל? לא. אז מה אתה שואל? עוד חצי שעה, בלה, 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 בלה. זה מה שאתה שואל? כן. אז אני אגיד לך, לא, לא צריך תשובה. אני מספיק מבוגר כדי לדעת את התשובה. רק לא ידעתי מה אני שואל. עזרת לי לדעת מה אני שואל. תודה רבה. עזרת לי הרבה. גם זה דבר אמיתי. טוב, מספיק להיום, בעזרת השם.